אני יודעת שמערכת יחסים זה דבר קשה, אבל גם במערכת יחסים יש חוקים, כמו בעבודה. אתה לא יכול לעזוב בלי לתת לי התראה מוקדמת של שבועיים מראש. אתה לא יכול לעזוב בלי לשלם לי פיצויים על כל הזמן שהייתי איתך. אתה לא יכול לעזוב בלי למצוא לי מחליף. אם הבן זוג שלך נמצא איתך לא משנה מה, ברע, בגרוע, בחולי וכל השטויות האלה שאומרים בחתונה, אז תעזבי אותו. את לא מבינה שהוא מביא לך את המזל הרי, סתומה. הדבר הכי טוב בלהיות רווקה, זה שאת בוחרת עם מי את ישנה בלילה. תראו אותי, אתמול הלכתי לישון עם הכלב שלי. מסתובבת שאלה בחבורת בנות שלי. האם גבר יכול לצאת למסעדה עם ידידה? אני חושבת שכן. כל עוד זה לא הגבר שלי, אין שום בעיה. אני אומרת שאסור לסרב לאהבה עצמית אף פעם. תלמדו ממני. רציתי פיצה, קניתי כרטיס לאיטליה! יושבתי איתו עם חברים שלו, שעה הוא מסתלבט על האישה, ועוד מה אומר לי? צחקי קצת! מה, את לא יודעת שדקה של צחוק יכולה להאריך את החיים? לא, מאמי, זה תלוי על מי אתה צוחק, כי הדקה הזאת גם יכולה לקצר.